היום אנחנו נדבר על אחד מהנקודות החשובות ביותר בלב של האדם פנימה, במידות, במידות, אחד מהדברים החשובים ביותר שחייב להיות לך בילדין בפנים. נתחיל בשאלה, שאלה מאוד פשוטה. מה המידה הכי גרועה שיכולה להיות בחבר שלך? המידה הכי גרועה שיכולה להיות בחבר שלך, באישה שלך, בבעל שלך, באדם בכלל. מידה שהיא מידה גרועה ביותר, שבוא נגיד, אין לך חשק להישאר עם הבן אדם הזה. אז אחד אומר כעס, שזה נכון, כעס זה מידה מאוד גרועה. תודה רבה צדיק, השם ישמריך ויחייך, יאריך ימיך בטוב ושנותיך בנעימים. אז אחד יאמר לך כעס, שזו מידה מאוד מגונה. אחד יגיד לך שזו מידת הגאווה, שאדם מתגאה זה מידה מאוד מגונה. אבל יש משהו שהוא עולה על כולם. עולה על כולם, שחייב, חייב, חייב אדם להרגיל את עצמו. לשנות את זה ולהפוך להיות ההפך מהמידה הזאת. המידה הזו קוראים לה בן אדם שהוא כפוי טובה. כפוי טובה זה אחד, זה המידה הגרועה ביותר שיכולה להיות באדם. כלומר, אדם שלא יודע להכיר טובה, להכיר טובה הכוונה היא להעריך את מה שהוא מקבל. זה בן אדם בוגד. בוגד. מה הכוונה בוגד? אתה עושה איתו חסדים, אתה עושה איתו דברים טובים, אתה נותן לו, אתה מעניק לו, והבן אדם לא מכיר טובה. לא מעריך את מה שהוא מקבל. לא טוב לו במה שהוא מקבל, הוא מתלונן על מה שהוא מקבל, תמיד זה חסר, זה לא מספיק, זה לא לרמה שלו, והוא מחזיר לך רעה תחת טובה. במקום להחזיר לך טובה, עשית לו טובה, נתת לו הלוואה, עזרת לו באיזה מעשה חסד, לימדת אותו תורה, עשית איתו משהו טוב, עזרת לו לעבור דירה, מצאת לו קלה, נאה וחסודה. במקום שיכיר לך טובה על זה שמצאת לו קלה, הוא מחזיר לך רעה. זה בלשון הגמרא, כפוי טובה, אני משתמש במילה כפוי טובה, זה לא המילה הכי עדינה והכי יפה בעולם, אבל זה מילה די ברורה, זה צמד מילים די ברור, שאני מבקש מכם אחים יקרים, שאתם חייבים, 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 אני ואתם ביחד, לבאר את המידה המגונה הזו מתוכנו. כלומר, להפוך מכפוי טובה למכיר טובה. בני זוג שמתחתנים, שאלו אותי אתמול, הרב, אני מתחתנת עם בחור, מה אני צריכה לחפש בו? אם הבן אדם יודע להכיר טובה, כלומר, תתני לו כוס תה, הוא יגיד לך תודה רבה, הוא ינסה גם להחזיר לך במתנה החזרה, עשית לי טובה, אני מנסה להחזיר לך בטובה, זה נקרא מכיר טובה, מעלה טובה. למה? אתה תיתן לו במשך החיים דברים טובים, הוא יחזיר לך. זה מכיר טובה. כפוי טובה, זה בן אדם שאתה נותן לו, נותן לו, נותן לו ונותן לו, ובן אדם מחזיר לך רעה תחת טובה. לפעמים הוא לא מחזיר רעה תחת טובה, לפעמים הוא פשוט מאוד מתלונן על מה שנתת לו. מתלונן, למה נתת לי ככה, ולמה נתת לי ככה, ולמה זה ככה, ולמה זה ככה. כפוי טובה, אדם שהוא לא מכיר טובה. הגמרא אומרת, כל הכופר בטובתו של חברו, סופו כופר בטובתו של מקום. כלומר, חבר שלך עשה לך טובה. נגיד, הרב שלך לימד אותך תורה. יש לך רב, שאתה אוהב אותו, לימד אותך תורה. ואתה, פעם אחת הרב ביקש ממך טובה, לא החזרת לו טובה. כפרת בטובה שהרב נתן לך. חבר נתן לך טובה, נתן לך פעם הלוואה, והוא מבקש ממך בחזרה הלוואה גם כן. אחרי שנה, שנתיים, הוא קצת נתקלה לקשיים, הוא מבקש ממך הלוואה. יש לך אפשרות לתת לו, ולא לא נתת לו הלוואה. כלומר, לא הכרת לו טובה בחזרה. אומרת הגמרא, בן אדם שהוא כופר בטובתו של חברו, עוד מעט אני אסביר לכם גם, שזה לא רק כפיות טובה כלפי אחרים. כלומר, אם אני כפוי טובה כלפיך, זה לא רק שאני כפוי טובה כלפיך. זה בן אדם שהוא בסופו של דבר אני מרוד. ההבדל בין עשיר לעני, זה ההבדל בין אדם שמעריך את מה שיש לו, לאדם שלא מעריך את מה שיש לו. למשל, אומרת הגמרא, כפוי טובה זה אדם שלא הכיר טובה לחבר שלו, חבר שלו נתן לו דברים טובים, והוא לא הכיר לו טובה בחזרה. אשתו נתנה לו דברים טובים, והוא מעניק לה בחזרה, חס ושלום, מילים לא יפות, פוגע בה, מחזיר לה בתור כפוי טובה. אותו דבר אישה שקיבלה מבעלה דברים טובים, ומחזירה לבעלה דברים רעים. כל הכופר בטובתו של חברו,
אומרת הגמרא, חכה יום אחד, חכה יומיים, חכה שנה, חכה שנתיים, בסופו של דבר הוא יכפור בטובתו של הקדוש ברוך הוא. הוא יהיה כפוי טובה כלפי הקדוש ברוך הוא. למה אני צריך להניח תפילין? למה אתם צריכים להניח תפילין? למה אנחנו צריכים לשמור שבת? למה אנחנו צריכים לשמור כשרות? הבסיס של זה, זה אומרת התורה הקדושה, אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. אתה יודע למה אתה מניח תפילין? אתה יודע למה אתה שומר שבת? אתה יודע למה אתה חייב לקיים את המצוות שכתובות בתורה? כי הקדוש ברוך הוא לפני 3,300 שנה הוציא את אבותיך ממצרים, ויכולת להישאר עבד במצרים, ולכן אתה היום חייב לשמור תורה ומצוות, בגלל שלפני 3,300 שנה הקדוש ברוך הוא הוציא אותך ממצרים. ויותר מזה, אומר חובת הלבבות בשער הביטחון, שכל העבודת השם שאני חייב לעבוד הקדוש ברוך הוא, כל מה שאתם עושים בחיים שלכם, באתם לשיעור תורה, כי הקדוש ברוך הוא נותן לכם חיים. אתה מחזיר לו על זה שהוא נותן לך חיים. אתה מחזיר לו על זה שהוא נותן לך אוכל. אתה מחזיר לו על זה שהוא נתן לך, ברוך השם, בריאות טובה. חיים זה לא תמיד בריאות. אתה יכול לחיות, אבל אדם יכול לחיות, אבל בלי בריאות. והנה אתה חי, ואתה גם לא רק חי, אתה גם בריא. ואתה לא רק בריא, יש לך אוכל. ומי שיש לו אישה, יש לו גם אישה, יש לו גם ילדים, יש לו גם משפחה, יש לו הורים, יש לו חברים, יש לו דברים טובים שהוא אוהב, יש לו קבוצת כדורגל שהוא אוהב, יש לו דברים טובים שהוא אוהב, הוא לומד תורה, כל אחד מה שהוא אוהב. כלומר, אומר לך הקדוש ברוך הוא, אתה יודע למה אתה חייב לעבוד אותי? כי מהרגע שנולדת, עוד שהיית עובר בבטן של אמא שלך, נתתי לך דופק, נתתי לך ריאות, נתתי לך כליות, נתתי לך כבד, נתתי לך את כל הדברים הכי טובים בעולם, ואתה חייב להכיר לי טובה, להחזיר לי טובה, להעריך את מה שיש לך. להעריך את מה שיש לך, ועל ידי שתעריך את מה שיש לך, תחזיר לי טובה על כל הדברים הטובים שנתתי לך. ומי שלא יודע להעריך את מה שיש לו, בסופו של דבר, כל הכופר בטובתו של חברו, אדם שלא מכבד את ההורים שלו, וכל הבחורים הצעירים הנפלאים שנמצאים פה, אני מבקש מכם, אתם חיים עם ההורים שלכם, ההזדמנות הזאת נגמרת, מתי שהוא נפרדים מההורים, אין מצוות כיבוד אביהם. במיוחד שההורים, מתי שהוא נפטרים מן העולם, אחרי 120, אחרי זקנה וסיבה טובה, אין מצוות כיבוד אביהם. יש לכם אפשרות להכיר טובה להורים שלכם, להכיר טובה לאמא, להכיר טובה לאבא. מי שלא מכיר טובה לאבא, התורה אומרת, כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכון ימיך על האדמה. מה זה למען יאריכון ימיך על האדמה? אתה יודע להעריך את מי שנתן לך חיים, אבא ואמא הביאו אותך לעולם, נתנו לך חיים, אתה יודע להעריך את מי שנתן לך חיים, אומר הקדוש ברוך הוא, בגלל שאתה יודע להעריך את מי שנתן לך חיים, אני אתן לך אקסטרה חיים. למען יאריכון ימיך על האדמה. אני אתן לך יותר לחיות. מגיע לך 80 שנה, אני אתן לך 100 שנה. מגיע לך 100 שנה, אני אתן לך 120 שנה. כלומר, הקדוש ברוך הוא מעריך ימיו של מי שיודע לכבד את ההורים שלו. למה אני מכבד את ההורים שלי? כי ההורים שלי הביאו אותי לעולם. לא בגלל שאבא שלי נתן לי כסף. אפילו אם הוא לא נתן כסף, הגמרא אומרת, אפילו אבא שהוא רשע, ככה פסק מרן בשולחן ערוך, אפילו אבא שהוא מתנהג אליך בצורה לא יפה, אתה חייב לכבד אותו. בוא ניקח דוגמה, אבא שעזב את הילדים שלו בגיל צעיר, עזב את האמא, עזב את הילדים וברח לחוץ לארץ. פגש אותו אחרי 30 שנה. חייב לכבד אותו או לא חייב לכבד אותו? התשובה היא חייב לכבד את האבא, אפילו שהוא לא נתן לו שקל, שלא עזר לו, שלא תמך בו, שלא פינק אותו, שלא היה אבא לידו. כיוון שהאבא הזה הביא אותך לעולם, אתה חייב להכיר לו טובה, אתה חייב להכיר לו טובה ולהחזיר אותו ולכבד אותו כמו שכל אחד מכבד את אבא שלו. כמו שאדם חייב לכבד את אבא שלו שנתן לו כל החיים, כך אדם חייב לכבד את אבא שלו שלא נתן לו כל החיים. ולא בגלל שהאבא הביא לך חיים. עד כדי כך התורה אומרת, משה רבנו, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אל תקה את היאור. כשהיה צריך להקות את היאור שיהפך לדם, משה רבנו אמר לו, הקדוש ברוך הוא, אתה לא מכה את היאור. למה אתה לא מכה את היאור? היאור הציל אותך. כשהמצרים רצו להרוג אותו בתור תינוק, אמא שלו שמה אותו בטבע ביאור, היאור הציל אותך. מה, מתי בתקופה שנולדת, אתה לא מכה את היאור. מה זה יאור? זה דומם. דומם, מים. מה יש להקות את היאור? מה יש בזה? לא. אדם שמרגיל עצמו להיות כפוי טובה אפילו לדומם, לא יכול לקבל את התורה במעמד הר סיני מהקדוש ברוך הוא. אותו דבר במכת קינים. צריך להקות את האדמה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה אל תקה את האדמה. האדמה הזו הצילה אותך כשהרגת את המצרי והכבאת אותו והטמינהו בחול. הטמנת אותו בחול. אתה לא יכול להקות את האדמה. למה אתה לא יכול להקות את האדמה? כי האדמה הזו הצילה אותך. אתה יודע מה התורה מנמדת אותך, אחי? אפילו חול, אל תהיה כפוי טובה אליו. חול,
אל תהיה כפוי טובה אליו. בשיעור הזה נלמד בעזרת השם אחים יקרים, מה זה מעלת הכרת הטוב? הכרת הטוב שאני חייב להכיר טובה לכל מי שנמצא פה עכשיו על זה שבאתם לשמוע אותי, ויש לי למי לדבר. ולא להסתכל בתור אחד גאוותן. זה הגאווה, מה זה גאווה? כפוי טובה, גאוותן זה כפוי טובה. אני צריך להגיד לו תודה, הוא צריך להגיד לי תודה. זה הלך הרוח, של הלך המחשבה של בן אדם שיש בו גאווה. ובמקום שהוא יגיד, אני חייב להגיד תודה לאשתי שעוזרת לי ותומכת בי ומפנקת אותי ונותנת לי ועושה לי את כל הדברים האלה, זה מידה רעה הזאת, מידה רעה, מידה רעה, מידה רעה, אחים יקרים והאהובים שלי, גבר שלא יודע להעריך את אשתו, זה כפיות טובה, הקדוש ברוך הוא מתאהב את זה. הקדוש ברוך הוא לא אוהב את זה, למה אתה לא מכיר טובה, אחי? אישה שלא מכירה טובה לבעלה, אישה שלא יודעת להסתכל ולראות את כל הדברים הטובים שהיא מקבלת מבעלה, הקדוש ברוך הוא אומר עליה, איכסה, למה? למה את לא יודעת להעריך את מה שבעלך נותן לך? זה בעיה, זה דבר שהוא מגעיל בעיני כל בן אדם. ולפעמים אתה יושב ורואה בן אישה שבעלה 30 שנה עובד ומפרנס אותה, היא יושבת בבית, מגדלת את הילדים, היא עושה לבעלה, אבל בעלה עושה בשבילה? אני לא אוהבת אותו, הוא לא מעניין אותי, הוא לא ככה, והוא לא ככה, והוא לא ככה, ואני צועק, ריבונו של עולם. הייתה איזו אישה אחת באמצע ההרצאה, אומרת לי, דיברתי על זוגיות, אחד אומרת לי, ואם בעלי נוחר בלילה נחירות קשות מאוד, מה אני יכולה לעשות? אמרתי לה, גברת, כמה זמן את נשואה? אומרת לי, 30 שנה. פעם ראשונה שפגשת אותי, נכון? 30 שנה את נשואה, פעם ראשונה פגשת אותי, וכל מה שיש לך להגיד על בעלך זה הנחירות שהוא נוחר בלילה? מה עם כל הדברים הטובים שהוא עשה בשבילך? זה לא יפה, זה לא יפה. נכון שיש בנו, אני לא מושלם, אתה לא מושלם, אף אחד מאיתנו לא מושלם. אנחנו לא יכולים תמיד להיות מקסימים ולהיות טובים ולהיות אוהבים ולהיות תומכים ולהיות זה, אבל על הדברים הטובים שקיבלת ממני, אתה לא יכול להכיר, אתה לא יכול להגיד תודה רבה, אתה לא יכול להעריך, אתה לא יכול להגיד תודה רבה לבורא עולם. עכשיו, בנקודה הזו זה מתחלק לשניים. אחד, הכרת הטוב לבני אדם, ואחד, הכרת הטוב לקדוש ברוך הוא. זה יוצא מנפש אחת שהיא מכירה טובה. נפש מכירה טובה, נפש שיש בה הכרת הטוב, בסופו של דבר, בן אדם למשל שיושב ואוכל ארוחת ערב, או סעודת שבת. ברוך השם היה לו סעודת שבת, אשתו עשתה 18 סלטים, מרוקאית, טובה, השתבח שמו לעד, עשתה לו 18 סלטים, דג מרוקאי, כבש, בשר, השתבח והתעלה שמו לעד. ישב ואכל, לא אמר תודה רבה לאשתו. מגיל, מחילה מכבודכם, זה מגיל. אשתה ימדה לרגליים 8 שעות, 7 שעות, בשלה, תרחה, הכינה, חתכה בצל, חתכה השום, ירד לדמעות, ירד לזה, נחתך לה היד חס ושלום, ככה. היא עומדת במטבח, מכינה, אתה בא כמו הפנדי, כמו מלך, יושב, אוכל, עושה המוציא לחם מן הארץ, עפתה חלות, עשתה כל מיני דברים טובים. מינימום שבמינימום, מינימום שבמינימום. אני מחפש את המילה הזאת, כאילו, עשו לך טובה, מה אתה לא אומר תודה רבה? עשו לך טובה עכשיו, עשו לך משהו טוב, אתה לא אומר תודה רבה? זה לא יפה. תרצה להחזיר טובה, אני לא רוצה להיות חייב לך, לפחות תגיד תודה רבה, תברך אותו. אני לא אומר תודה רבה, אני מברך. שמישהו עושה לי טובה, מגיש לי קוסטי, תודה רבה זה יפה. אני אומר משהו יותר טוב מזה, אני מברך אותו. הבת שלי עכשיו מביאה לי קוסטי, קוס מים, קוס זה, קוס זה, יהיה רצון שתזכי בבעל תלמיד חכם. תברך אותו בחזרה. תרצה להעניק בחזרה כדי שאתה לא תהיה חייב. כי עכשיו אם עשיתי לך טובה, אתה חייב לי. תחזיר לי בחזרה, אחי, כדי שאתה לא תהיה חייב לי. זה נקרא הכרת הטוב שלי כלפי חבר שלי, כלפי אבא שלי, כלפי אמא שלי, כלפי אשתי, כלפי הילדים שלי. הילדים שלנו שיהיו בריאים, מתוקים, יהיה לכם ילדים בעזרת השם, הם יגדלו. הילדים יגדלו, הם בבית, קוראים לזה ברחוב, סנג'ר. התחילים, איך תביא לי זה, תביא לי זה, תביא לי זה, תביא לי זה. הילדים שיהיו בריאים, כשהם גדלים, אתה משתמש בהם. אתה יושב, יש לך, לי 5 בנות השתבח שמולד, אני רק צריך לבחור איזה מהם, אביגייל תעשי לי קוסטה, יעלי תעשי לי ככה, זאת תעשי לי ככה, והם עושות את זה בשמחה. אתה משתמש בהם, אחי. מה, אתה לא מכיר להם טובה? אתה לא מכיר לו טובה, אחי יקר שלי? אחרי שלמדת להכיר טובה לחבר שלך, כבר אתה בונה באישיות שלך הכרת הטוב לבורא עולם. ואם תצליחו, תקשיבו לי טוב, אחים יקרים שלי, לבנות הכרת הטוב לבורא עולם, אתם תהפכו להיות אנשים שמחים ומאושרים ועשירים ומצליחים כל ימי חייכם. אני חוזר. אם תצליחו לבנות בנפש שלכם פנימה, הכרת הטוב לבורא עולם, על כל הדברים שהוא נותן לכם, על הדברים הטובים ועל הדברים הפחות טובים, על החסדים הגדולים שהקדוש ברוך הוא מעניק לכם, על הרגעים הטובים שהיה לך בחיים שלך, ואני בטוח שיהיה לך רגעים טובים לאלה ולאלה,
הרבה רגעים טובים בחיים שלך, על הבגדים שיש לכם על הגוף, על כל יום ויום שאתם קמים בבוקר. אם אתם תדעו להאריך את ארוחת בוקר, צהריים וערב שלכם, אתם תהפכו לבן אדם העשיר ביותר בתבל, שעליו נאמר, המשנה באבות אומרת, איזה הוא העשיר? השמח בחלקו. אני מלא, ריבונו של עולם, אני מלא. מי יכול להגיד משפט כזה? יש לי כל. יעקב אבינו אמר, אסב בא לתת לו מתנות, רצה לתת לו, אמר לו יעקב, סליחה, אסב קיבל את המתנות, יעקב נתן לו את המתנות, יעקב אמר, יש לי, אסב אמר, יש לי רב, יש לי הרבה. אסב היה עשיר גדול, אבל אין לו הכל. יעקב אמר, יש לי הכל. יעקב אמר, יש לי הכל. מה זה הכל? כשאתה פותח את העיניים ואתה מכיר טובה, אתה מעריך את מה שאלוקים נתן לך, אז לא יש לך, יש לך קצת, יש לך מעט, יש לך הכל, וזה ההפך, ההפך, ההפך הגמור מכפוי טובה. אז אנחנו צריכים לבנות אצלנו במערכת שלנו, אחים יקרים, שתי נקודות חשובות. קודם כל, מכיר טובה לחבר שלי. זה הולך ביחד, טובה לחבר שלי וטובה לקדוש ברוך הוא. אבל אי אפשר זה בלי זה. כל הכופר בטובתו של חברו, כשלא אמר תודה רבה לאשתו על הסעודת שבת שהוא אכל, סופו שכופר בטובתו של המקום ולא יגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא. איפה ראינו את זה? מאיפה הגמרא מביאה לזה ראיה? מפרעו. ויקום מלך חדש על מצרים, אשר לא ידע את יוסף. וואלה, מלך חדש, כפוי טובה, לא ידע את יוסף. מה זה לא ידע את יוסף? לא מכיר את כל החסדים שיוסף עשה עם המצרים. הרי יוסף הציל להם את החיים. הוא שמר אוכל והציל להם את החיים. ויקום מלך חדש על מצרים, אשר לא ידע את יוסף. לא מכיר את יוסף. כפוי טובה. בסופו של דבר, שמשה רבנו ואהרון באו אליו ואמרו לו, שהקדוש ברוך הוא שלח אותם, שלח את עמי ויעבדוני, אמר להם פרעה הרשע, מי השם אשר אשמע בקולו? כלומר, הוא כפר בקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, יבדבחת ימתום דיווני אחד. קדוש ברוך הוא נותן לך חיים, מחייל אותך כל רגע ורגע, מי השם אשר אשמע בקולו? אתה כופר בטובתו של הקדוש ברוך הוא, הרי אתה דחליל. הקדוש ברוך הוא בשנייה אחת מעלים אותו מן העולם, משתבח שמו לעד. כל רגע ורגע שהעיניים שלי רואות זה חסד של הקדוש ברוך הוא. כל רגע ורגע שהאוזניים שלי שומעות זה חסד של הקדוש ברוך הוא. כל רגע שאני מדבר אליכם עכשיו זה חסד של הקדוש ברוך הוא. איך אתה כופר בטובתו של הקדוש ברוך הוא? מי השם אשר ישמע בקולו? זה התחיל בכפוי טובה ליוסף, והמשיך בכפוי טובה לקדוש ברוך הוא. כלומר, אם אני לא יודע להעריך את הילדים שלי שעושים לי חסד, את הרב שלי, את החבר שלי, את מנהל העבודה שלי, שנתן לי מתנה, נתן לי קון, לא משנה מה נתן לי, נתן לי דברים טובים, תאריך אותו בחזרה. ואני אומר לכם, אחים יקרים ואהובים שלי, כשאדם יודע להאריך, הוא נהפך קודם כל להיות בן אדם שמח. למה בן אדם שמח? אף אחד בעולם לא חייב לך כלום. נקודת המוצא, אף אחד בעולם לא חייב לך כלום, כולל בורא עולם. לאף אחד מכם אין חוזה עם הקדוש ברוך הוא שהוא חייב לכם במשהו. הוא לא חייב לכם כלום. כל מה שקיבלתם החיים שלכם זה אקסטרה. ברשותכם. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה ודברו. זה נקודת המוצא שצריכה להיות אצל בן אדם. בן אדם גאוותן, כשבא אליו מישהו, הוא מבקש הלוואה, בן אדם שיש בו גאווה, הוא מבקש הלוואה מחבר שלו, והוא נותן לו הלוואה, הוא לא מרגיש הכרת הטוב. למה הוא לא מרגיש הכרת הטוב? מה, הוא חייב לי. מה, בטח שהוא עשה לי. מה, הוא חייב לי, אני זה, אתה לא יודע מי אני. אני ואני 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 ואני. והוא עשה בשבילי. אותו דבר אדם נשוי לאשתו. זה קוראים לזה נרקסיזם, אמרתי לכם את זה פעם. נרקסיס זה בן אדם שהוא חושב שהוא מלך העולם. הוא חושב שכל העולם כולו נולד בשביל לעבוד אותו. זה נקרא נרקסיס, זה גאוותן. בן אדם שהוא שיא התומעה. הקדוש ברוך הוא מתאהב, תאהבת השם כל גבלב. הקדוש ברוך הוא מתאהב כאלה אנשים. אז קודם כל, אחים יקרים ואהובים שלי, אף אחד בעולם לא חייב לנו כלום. באתם לשיעור שלי, יש לי שתי אפשרויות להסתכל על זה. שאני עושה לכם טובה, יש לי אפשרות להגיד שאתם עושים לי טובה. בן אדם שהוא כפוי טובה, הוא לא יודע להכיר טובה, מה אומר? תגידו לי תודה שאני מוסר לכם שיעור. חס ושלום, חס ושלום. אדם שהוא מכיר טובה, תודה רבה לכם שבאתם לשיעור שלי. כי בלעדיכם לא היה לי שיעור. בלעדיכם, למי אני אדבר? למיקרופון, למצלמה? אין לי, משעמם לי, אין לי אנרגיות. אתם נותנים לי את הכוח לתת שיעור. אז תודה רבה לכם שבאתם לשיעור שלי. ככה אדם צריך להסתכל על החיים.
לא להסתכל, אדם עכשיו אוכל חביתה, ארוחת ערב חביתה. ברוך השם, ברוך השם, מאז היותי ילד, התרגלתי לאכול אוכל פשוט. והרבה פעמים בבית אין אוכל, אשתי מכירה אותי, לפעמים היא עסוקה, פסח, ילדים, כל מיני דברים שהיא עושה. ארוחת ערב, אתה יודע, אין איזה ארוחת ערב מיוחדת. מסתדרים, מה שנקרא. וברוך השם, ברוך השם, ברוך השם, מעולם לא התלוננתי. מעולם, אני לא מתלונן. חביתה בשבילי זה תענוג, זה מעדן. לחם עם גבינה, עם סחוג, עם איזה משהו טעים עליו, בשבילי זה מעדן. אני לא חייב, הקדוש ברוך הוא לא חייב לתת לי חביתות, הוא לא חייב לתת לי פנקקים, הוא לא חייב לתת לי עוף, הוא לא חייב לתת לי בשר, הוא לא חייב לתת לי שום דבר, הוא לא חייב לתת לי בגדים חדשים לפסח, הוא לא חייב לתת לי נעליים, הוא לא חייב לתת לי שום דבר. וממילא כשהקדוש ברוך הוא נותן לי, אני מסתכל על זה בתור מכיר טובה, תודה רבה לך בורא עולם. עכשיו, כשאתם מכירים טובה, אחים יקרים שלי, אם אנחנו נגיע למהלך הזה, אני לא יודע איך לשכנע אתכם, איך להגיע למצב שאני מכיר טובה, אני אומר לכם את האמת. זה משהו שאני לא מצליח לפענח, זה ייקח לי קצת זמן לפענח את זה. איך אני מנסה לנסות לפענח, איך אני גורם לבן אדם להיות מכיר טובה? מה המילים שאני צריך להגיד לו כדי שיכיר טובה? תכיר טובה על החיים. לדוגמה אני אתן לכם, אנשים שמתלוננים על המדינה. זה כפויה טובה, סליחה על הביטוי, אני לא רוצה לפגוע באנשים. דבר אחרון שאני רוצה זה לפגוע במישהו ששומע אותי. אבל יש אנשים שמתלוננים על המדינה. אורץ אוכלת יושביה, מיסים גבוהים, חם פה, קר פה, לא נעים פה, לא זה, לא זה. אתם יודעים, עכשיו בניו יורק, הייתי בניו יורק לפני חודש, בחודש וקצת, 10 מעלות מתחת לאפס, שלג מטר, קור כלבים, אתה בא לארץ, גן עדן של החיים, מזג אוויר טוב. אחים יקרים ואהובים שלי, מי שמדבר רעה על מדינת ישראל, על ארץ ישראל, זה בגלל שהוא, בן אדם, מכינה מכבודו, כפוי טובה. ההורים שלנו חיו בפרס, בחלב, במרוקו, תחת שלטון עריץ, שלטון ערבי, או שלטון רוסי, או שלטון אשכנזי פולני, הונגרי, רומני, שלטונות שהיו מחלים בהם והורגים בהם על ימין ועל שמאל. אנחנו במדינת היהודים, בארץ ישראל, שוטר יהודי, אולי שוטר שנותן דוח על קורונה, זה לא בסדר, נכון. אבל אל, תאמין לי, שאם סבא שלך היה יודע מה יש פה, הוא היה אומר לך, אל תגיד מילה אחת רעה בחיים שלך על מדינת, על מדינת היהודים. למה? יש לנו פה בלי סוף דברים טובים. בלי סוף דברים טובים. ואני מפציר בכם, מי שלא רואה את זה, זה בגלל שהוא עיוור, מחילה מכבודו. הוא לא רואה את הטוב שהקדוש ברוך הוא שופך עליו. מה, אתה לא רואה את הדברים הטובים שיש במדינה שלנו? אתה לא רואה את זה שיש פה הרבה תורה, שיש בו ברוך השם אנשים טובים, יש פה מחבלים לפעמים לצערנו הרב, יש פה דברים כאלה, יש פה דברים כאלה, גם בקורונה, גם בקורונה. נכון שהקורונה היא לא דבר טוב, והיה דבר לכאורה שפגע בנו והרג הרבה אנשים לצערנו הרב, ופגע בכלכלה ופגע בהרבה דברים, אבל עדיין יש פה מיליארדים של דברים טובים, מיליארדים של חסדים שעוזבים אותך אחי יקר שלי. תפתח את העיניים לראות אותם, וזה סוד הדיכאון אל מול הבן אדם השמח. הבן אדם המדוכה, מה זה בן אדם מדוכה? הוא רואה את השלילי, הוא רואה מה אין לו. אין לי בית של 6 חדרים. הנה עכשיו מגיע פסח, אנחנו צריכים לארח אנשים, 30 איש אנחנו צריכים לארח בפסח. אשתי אומרת לי, הסלון קטן. הסלון קטן, הסלון קטן. אני בא להגיד לה, נכון, בפסח הסלון קטן, אבל כל השנה הסלון גדול. בפסח הסלון קטן, בכל השנה הסלון גדול. למה אני צריך להתרכז בדברים השליליים, במה שאין לי, במקום להתרכז במה שיש לי? זה דרכם של כפויי טובה. למה אני אסתכל על אשתי ובחורים צעירים, מתוקים שלי, אהובים שלי? מה זה סוד האהבה? אני מאחל לכם, אני באמת מאחל לכם, מעומק ליבי, שתזכו לחיות עם אישה שאתם אוהבים אותה באמת, כי זה כיף. וכל הנשים היקרות שתזכו לחיות עם בעל שאתם אוהבים אותו באמת. מה זה לחיות עם בעל, עם אישה שאתה אוהב אותה? שבבוקר אתה מסתכל עליה, ואתה אומר, תודה רבה לך אבא על הדבר הזה שקם לידי בבוקר. כיף לך לחיות איתה. אתה אוהב אותה. שאישה תסתכל על בעלה ותאהב אותו. לחיות 60 שנה עם מישהו שאתה לא אוהב, זה כללה. סליחה על הביטוי, זה כללה. ומי שלא עובד על השלום בית שלו, הוא פשוט בן אדם פרייר. תעבוד על השלום בית שלך. אתה בן אדם עכשיו שחי 30 שנה, 40 שנה, בדרך כלל ממוצע לחיות עם אישה, מתחתנים מגיל 30, 20, 25, עד גיל 80. זה התוחלת חיים במדינת ישראל, 83. 50 שנה אתה אמור לחיות עם אישה. 50 שנה. אני מקווה רק אחת ולא שתיים ולא שלוש, אבל גם אם זה יהיה אחת, שתיים ושלוש, חס ושלום, זה לא משנה, גם האישה השנייה, אתה צריך לאהוב אותה? אתה צריך לאהוב אותה. השלישית, צריך לאהוב אותה? צריך לאהוב אותה. זה לא פתרון להחליף.
פתרון הוא לעבוד, לתקן, לאהוב. איך אני יכול לאהוב את אשתי? היא מעצבנת. יש לה כל מיני דברים מוזרים. היא אוהבת צבע כחול, אני אוהב צבע לבן. היא אוהבת שחור, אני אוהב זה. היא אוהבת ככה, היא אוהבת חלבי, אני אוהב בשרי. היא אוהבת מתוק, אני אוהב מלוח. היא אוהבת בוסם כזה, אני אוהב בוסם כזה. היא אוהבת ללכת לטייל במקומות כאלה, אני אוהב לטייל במקומות כאלה. איך אני יכול לאהוב אישה שונה ממני? איך מגיעים לאהבה? התפשרות זה להסתדר. התפשרות זה להסתדר. אני לא מדבר על התפשרות, על אהבה. איך אני מגיע לאהבה? נתינה זה טוב, אבל זה לא הכל. אהבה זה דבר פשוט אך יקר שלי. אחד ועוד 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 אחד. סוד האושר בעולם. בן אדם שמח. אהלן, מה העניינים? איזה כיף. מתוק. בן אדם שמח. בן אדם עצוב. מה קורה, אחי? אל תשאל. מה ההבדל ביניהם? למה בן אדם שמח? למה בן אדם עצוב? פשוט. עכשיו, נקודת מוצא עכשיו. שני אנשים עומדים פה לידינו. אחד שמח, אחד עצוב. פשוט מאוד. הבן אדם השמח, ואני מבקש, אני אומר לכם משהו בפסיכולוגיה, פשוט מאוד, אבל הכי חשוב בפסיכולוגיה. הכי חשוב בפסיכולוגיה. כלומר, נפש האדם היא פשוטה, היא מורכבת, אבל אם אתה מבין את הנקודה הפנימית שלה, פשוט מאוד, אח יקר שלי, מי שיבין את זה, ייקח את זה הביתה וישנה את החיים שלו. פשוט מאוד. תראו, אני קם בבוקר. פלוסים, פלוס, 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 טוב, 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 עוד טוב, עוד טוב, עוד טוב, עוד טוב, עוד טוב. סוף היום. טוב. כי ראיתי כל היום טוב. אבל אם אני קם בבוקר ורואה רע, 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 עוד רע ועוד רע, ועוד רע, ופקק בכביש, ושחור פה, ולא טוב פה, ובית כנסת היה בלי מזגן, ופה לא היה בסדר, ופה לא היה בסדר, ופה לא היה בסדר, ובשיעור חם לי, וקר לי, ולא נעים לי, והאוכל לא היה מספיק לי, והמשכורת שלי לא מספיקה לי, והאישה שלי לא מספיקה לי, והילדים שלי לא מספיקים לי, סוף היום מה אני אהיה, שמח או עצוב? עצוב. ההבדל בין אדם שמח לעצוב זה אחד, לא שיש לו ואין לו. לא נכון, זה לא נכון, ממש לא. מי שאוהב את אשתו, אני מכיר אחד שאוהב את אשתו שהיא חצי מפלצת. אישה רעה, לא טובה, כפויה טובה, מנצלת אותו, אבל הוא חולה עליה, הוא משוגע עליה. אוהב אותה באהבה טירוף, למה יש לו עיניים טובות? למה יש לו עיניים טובות? הוא מסתכל על הדברים הטובים שבה, זה הכל. אתה רוצה לאהוב את אשתך? את רוצה לאהוב את בעלך? תלחם על זה, אחי. תחפש בה את כל הדברים הטובים שהיא עשתה לך. כמה היא העניקה לך, כמה היא נתנה לך, כמה היא פינקה אותך. כמה דברים קטנים היא עשתה בבית בשבילך. היא גידלה את הילדים, היא עשתה איתם שיעורי בית. אתה יודע מה זה לעשות שיעורי בית עם ילדים? אתם יודעים מה זה אלמן? אלמן זה אחד שאשתו נפטרה. אשתו נפטרה לא על אף אחד מעם ישראל. אתם יודעים איזה חיים יש לאלמן? כולם מרחמים על אלמנה, אבל אלמן שנשאר עם שלושה ילדים, ארבעה ילדים, זה סרט של החיים, אחי. ילד בגיל 4, בגיל 5, בגיל 6, 12 שנים צריך לעשות איתו שיעורי בית. אתה יודע מה זה? ואני שתהיה בריאה האישה שלי. חמש בנות. כל פעם, כל בת שהייתה צריכה שיעורי בית, אשתי ישבה איתה ועשתה איתה שיעורי בית. כל פעם שהיה מבחן, היא עשתה איתה מבחנים. כל פעם שהגיע חגים, 28 איש, אמרתי לכם עכשיו, שאשתי מארחת בחג. זה כל המשפחה הקרובה, האחים והילדים שלהם. 28, בין 28 ל-35, זה משתנה. בין 28, כל חג, כל חג. סוכות, פסח, שבועות. סוכות, פסח, ראש השנה, סוכות, פסח, שבועות, ראש השנה, שהאישה שלי מארחת. עכשיו, אם אני אזכור לה את כל הדברים הטובים האלה, ואני אגיד, ריבונו של עולם, תראה איזה אישה עומדת פה לידי, שעושה בשבילי כל כך הרבה. אני נשוי ברוך השם 25 שנה, 25 שנה היא דואגת לאוכל, לבגדים, לכל מה שהבית צריך, אני לא דואג לכלום, כי אשתי שתהיה בריאה, אמרה לי, לך תלמד תורה, ואני אדאג לך. אתם מבינים שאחרי שאני אחשוב עליה כל כך הרבה דברים טובים, נקודה טובה ועוד נקודה טובה ועוד נקודה טובה ועוד נקודה טובה, בסופו של דבר אני מתאהב. בסופו של דבר אני אוהב. איך מגיעים לאהבה? לקט של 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 נקודות טובות ורצף של אהבה, של דברים טובים שאני מסתכל על הצד השני, בסופו של דבר יביאו אותי לאהוב. אתה רוצה לאהוב אח יקר שלי, זה סוד האהבה. אתה רוצה לאהוב את הילד שלך? אתה רוצה לאהוב את האישה שלך? את רוצה לאהוב את הבעל שלך? תחפשי בו נקודות של טוב, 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 אומר הקדוש ברוך הוא. זה הסיבה שהקדוש ברוך הוא עכשיו מצווה עלינו, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך.
מה זה אני חייב לאהוב את הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא מצווה עליי לאהוב אותו. אתה חייב לאהוב את הקדוש ברוך הוא, כל אחד ואחד מכם חייב לאהוב את בורא עולם. איך הקדוש ברוך הוא מצווה אותי לאהוב אותו? אני יכול לצוות מישהו לאהוב? זה דבר שהוא בלב. אלא הקדוש ברוך הוא, הבנתם את השאלה? שאלתי אותה כמה פעמים בשיעור הזה. איך אפשר לצוות אותי לאהוב? אפשר לצוות אותי להניח תפילין. אפשר לצוות אותי לשים מזוזה. אפשר לצוות אותי ללמוד תורה. מעשים בגוף, אני שולט עליו. אני יכול לעשות דברים בגוף שלי. אני שולט עליו. אבל לצוות אותי לאהוב? אתה יכול להכניס אותי לחדר, לשים איתי בן אדם ולהגיד לי, אתה חייב לאהוב אותו? לכאורה זה קשה מאוד. איך השם מצווה עליי לאהוב אותו? איך הקדוש ברוך הוא מצווה אותי ואהבת לרעך כמוך? שאני חייב לאהוב אותך כמו שאני אוהב את עצמי? התשובה היא פשוטה מאוד. הקדוש ברוך הוא מצווה עליך דבר אחד. תפתח את העיניים ותראה כמה רגעים של חסד אתה מקבל ממנו. תפתח את העיניים ותראה כמה טוב יש לך בעולם, ואתה תהפוך להיות אוהב מספר אחד של הקדוש ברוך הוא. כלומר, כמה שאני אכיר טובה יותר לחיים שלי, כמה שאני אכיר טובה לחברים שלי, אני על ידי זה יהפוך להיות אוהב את הקדוש ברוך הוא, ישתבח שמו לעד, ואתה יודע מה יגרום לך אהבה לקדוש ברוך הוא? שאתה תרצה לעשות בשבילו. ההבדל בין אדם גדול שיש לו טורבו שעושה מעשים גדולים וטובים, שאחד שעושה כל הזמן ועושה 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 ועושה, לבין בן אדם שלא עושה, אלא בן אדם מה שנקרא בן אדם קטן, עושה רק לבית שלו וזהו, יש לו אהבה לקדוש ברוך הוא או אין לו אהבה לקדוש ברוך הוא? כי מי שיש לו אהבה לקדוש ברוך הוא, כותב הרמב״ם, אם אתה אוהב את בורא עולם, מה זה אהבה? אהבה צריכה לבוא לידי ביטוי במעשים. אתה לא יכול להגיד אתה אוהב אותי, אני מבקש לך 5 שקלים, אתה לא נותן לי. אשתך שואל אותך, אתה אוהב אותי בעלי? אוהב אותך, תקנה לי שרשרת יפה, לא יכול. קח אותי לטייל, לא יכול. קנה לי פלאפל, לא יכול. מה זה? איזה אהבה זאת? זה לא אהבה אמיתית. מה זה אהבה אמיתית? שבא לידי ביטוי במעשים. שאני עכשיו אומר לך, אני אוהב אותך, ואתה אומר לי, בוא תעזור לי, אני אבוא לעזור לך, סימן שאני אוהב אותך באמת. ואחים יקרים ואהובים שלי, יש נקודה מאוד חשובה שאני מפציר בכם. אל תבגדו בחברים שלכם לעולם, כי בוגד זה דבר מגיל. אני אתן לכם דוגמה. מה זה בוגד? אדם שעכשיו אומר לך, אהלן, אהלן, אחי, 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 ומאחרי הגב מלכלך עליך. אם יבוא לך מישהו, וילכלך עליך, וידבר עליך דברים, ילכלך עליך, סליחה, ילכלך, סליחה, על מישהו אחר, אל תהיה חבר שלו. שמעת מישהו עכשיו שבא אליך ומלכלך על חבר שלך מאחרי הגב, אל תהיה חבר שלו, כי הוא בוגד. אם הוא בגד בו, מחר הוא יבגוד בך. חשבון פשוט. אמר לי את זה פעם, אתם יודעים לימד אותי את זה? בחור, לא צדיק, מהעולם הבלגניסט, שברוך השם שכנעתי אותו שיפסיק לעשות שטויות, באיזשהו נקודה מסוימת, ואז שאלתי אותו, תגיד לי, אתה לא עושה שטויות, אתה יש לך שלום בית? הוא אומר לי, כן, אני נאמן. אמר לי, הרב, דע לך. הוא אמר לי, משפט נכון. דע לך. שאנחנו בקבוצה שלנו, בחבורה שלנו, בחבורת החבר'ה הטובים, מה שנקרא, כן? בחבר'ה הטובים, מי שבוגד באשתו, אנחנו מעיפים אותו מהקבוצה. הוא לא יכול להישאר איתנו. למה? שאלתי אותו. אמר לי, אם הוא בוגד באשתו, בסופו של דבר הוא יבגוד גם בי. בוגד זה בוגד. בוגד זה בוגד. ואני מבקש מכם, אחים יקרים שלי, אם מישהו עשה לך טובה, אל תבגוד בו, אחי. כי אם אתה בוגד בו, אתה תבגוד בקדוש ברוך הוא בסופו של דבר. וכשבא לך עבירה, ואתה רוצה לנצח אותה, בא לך להיכנס לאינטרנט למקומות לא יפים, עוברת אישה לא צנועה ברחוב, ובא לך לדבר איתה, ובא לך לדבר כל מיני דברים כאלה, וניסיונות שהקדוש ברוך הוא מביא לכם, אתם בחורים צעירים, אני יודע. תגיד את המשפט, אני לא בוגד באבא. אני לא בוגד באבא, הוא נתן לי כל כך הרבה, אני לא יכול לבגוד בו, אני אוהב אותו. שלא תהיה לכם אהבה מן השפה ולחוץ. תהיה גבר אמיתי. מה זה גבר אמיתי? גבר אמיתי לא בוגד. גבר אמיתי לא מחזיר רעה תחת טובה. השם נתן לי, אני לא אלך נגדו. אני לא אפגע בו, כי אם אני אסתכל עכשיו באינטרנט במקומות לא יפים, אני עושה לו צער למעלה בשמיים. הקדוש ברוך הוא בוכה עליי, בוכה עליי, על המקום שאני נמצא בו. אני לא רוצה לבגוד באבא שבשמיים. אומר לך הקדוש ברוך הוא, בני אהובי, תפתח את העיניים, תראה כמה אני אוהב אותך ותאהב אותי בחזרה. זה מה שהקדוש ברוך הוא מבקש ממך. תפתח את העיניים, תראה כמה הוא אוהב אותך. ברגע שתראה כמה הוא אוהב אותך, אתה יודע שהוא אוהב אותך?
אתה יודע, עדן? כמה חסד הוא נפל, כמה הוא מפיל עליך, כמה חסדים הוא מפיל עליך. אתה רואה את האהבה שלו אליך? את כל הדברים הטובים שסובבים אותך, אתם חייבים לראות את זה. אתה חייב לראות את כל החסדים שסובבים אותך. כי אם אתה לא רואה, חס ושלום, אתה בגדר כפוי טובה. אם אתה לא רואה את כל החסדים שהקדוש ברוך הוא מסובב אותך, אתה צריך להיות בן אדם עיוור. אומר הקדוש ברוך הוא, תפתח את העיניים, תראה כמה אני מסובב לך, כמה אני נותן לך. אז קודם כל אתה תהפך להיות בן אדם עשיר. אתה תהפך להיות בן אדם עשיר, אחים יקרים ואהובים שלי. יש אנשים שנלחמים במחלת הסרטן. אני שומע היום לצערי הרב 5-6 כאלה ביום. ביום. הרב תברך את זה, תברך את זה, תברך את זה, תברך את זה, תברך ילד, תברך מבוגר, תברך צעיר, תברך זה. קורונה, לצערי הרב, נפטרים היום בגיל 44, הם אמרו לי, בגיל 30, בגיל 40, בגיל 50, לצערי הרב, באבונות הרבים, יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יאמר די לצערותינו. ואני מסתכל על עצמי ואני אומר, אין לי קורונה, אין לי מחלות, אין לי כלום, אני בריא, אני בריא לגמרי, אתה בריא לגמרי, אחי, אתה יודע איזה מתנה הזאת, איזה אהבה אלוקים עריף עליך, שאתה בריא. עזוב את השאר, עזוב, בלי כלום, כלום, בלי ערירי, בלי בגדים, בלי כלום. אתה בריא. בריא, גוף בריא, אחי יקר שלי. אתה צריך לצעוק, לצעוק, לצעוק כלפי הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני אוהב אותך. ריבונו של עולם, אני מעריץ אותך. ריבונו של עולם, אני לא צריך ללכת לקופת חולים, משתבח שמולד. אני לפעמים צריך בדיקות דם או כל מיני דברים כאלה. הרופא אומר, אתה לא עשית 3 שנים בדיקות דם, 4 שנים בדיקות דם. אתה יודע מה זה אומר? שארבע שנים לא הייתי לא בבית חולים, ברוך השם משתבח שמולד, לא בקופת חולים, לא ראיתי רופא, לא הייתי בשום דבר, הכל בריא אצלי. אז כואבת לי הרגל, יש לי גאוט לפעמים, יש לי דלקת פרקים, שמדי פעם, פעם בחודש יש לי התקפה של כאבים ברגליים, בפרקים ברגליים. יש לי כאבים, בסדר. אז יש לי גאוט, לוקח 3 ימים, 4 קיימים, אם הקדוש, כדור, הקדוש ברוך הוא רוצה מרפא אותי, לפעמים לוקח כדור לא מתרפא. כי הקדוש ברוך הוא אומר, אל תסמוך על הכדור, תסמוך רק עליי. אז הנה, כואבת לי הרגל, יש לי גאוט, וזה קורה, וזה כאבים איומים, לא כאבים קלים, כאבים איומים. אני לא מתלונן, חס ושלום, לא מתלונן. הפוך! זה הפעם הראשונה שאני צריך לקחת כדור, השתבח שמו לעד, וזה יעבור. 3 ימים אני, זה 4 ימים, זה עובר, אני חוזר, אני יכול לשחק, אני יכול לשחק כדורגל, אני יכול לרוץ, אני יכול לעשות מה שאני רוצה. אני בריא! אני בריא, אתה בריא, אחי! אין לך מחלות, אחי, אתה נקי! הגוף שלך כולו נקי, השתבח והתעלה שמו, יעשו לך סיטי עכשיו. יעשו לך סיטי, יגידו לך, אתה נקי לחלוטין, אין לך כלום, אתה בריא. איזה אהבה הקדוש ברוך הוא שופך עליך. יש לך בגדים לגוף שלך. נייק, שבייק, בלייק, בון בלאק, בלון בלאק, כל מיני שמות, גוצ'י, פרדה, בוס, בוס, מותנין, נחשים, עקרבים, כל מיני דברים. יש לך בגדים יפים, אחי יקר שלי. נייק, בן פורת יוסף, 400, 500 שקל. תשמע, אחי, אתה מלך, אתה מלך. אתה רואה שאתה מלך? או שאתה אומר, אני מסכן. תפתח את העיניים שלך, אח יקר שלי. תפתחו את העיניים, הקדוש ברוך הוא יגיד לכם, כמה נתתי לכם, אף פעם לא פתחתם את העיניים לראות כמה טוב יש לכם. ההורים שלכם נותנים לכם, כמה, אמא שלך, אמא שלך, אמא צריך לנשק לי את הידיים, את הרגליים. הגמרא מספרת על אחד מהתנאים, רבי טרפון, שהיה הולך והיה שם את הכפות ידיים תחת הרגליים שלה. אמא תלכי על, על הידיים שלי. אמא תלכי על הגב שלי. אל תלכי על הרגליים, לא מגיע לך, את מלכה. היא הביאה אותך לעולם, טיפלה בך, כפרה, איזה אימא, איזה אימא, איזה אימא. כמה אנחנו צריכים להעריך את אימא? כמה צריכים להעריך את אבא? נתן, פינק, עזר, לקח אותך, כל מיני רגעים שהיית ילד קטן, עשית שטויות, שברת פה, שברת שם. לך תנשק לו את הידיים, אחי, תנשק לו את הידיים של אבא ואימא. מי שלא מנשק את הידיים של אבא ואימא שלו, סליחה על הביטוי, הוא כפוי טובה, הוא משחק אותה אינטליגנט. לא מנשק לו את הידיים. מה אתה, תנשק לה את הרגליים, תנשק לה. היא הביאה אותך לעולם, הגברת, היא סחבה את כל השטויות שלך כל פעם שנפלת מהאופניים. למי באת? אימא, אימא, אימא. מי שמר עליך כשהיית ילד? את כל השטויות שלנו בתור ילדים. אוי, כמה שטויות שהייתי עושה בתור ילד. כמה שטויות שהייתי עושה בתור ילד. אם לא שאימא שלי שמרה עליי, וברוך השם, הקדוש ברוך הוא ריחם עליי, אבל היא הייתה שליחה טובה. מה, אתה לא רואה את החסדים שאתה מקבל מאחרים, אחי יקר שלי? אתה לא רואה את הטוב שאתה מעניק לכם? הורים שלכם, אחים יקרים, אני מפציר בכם. אם אתה רואה את אבא שלך, תוריד את הראש, נשק לו את היד. הוא יוריד וזה, תאמינו לי שהוא שמח בזה. זה הכבוד שלו, אתה אבא שלי, את אמא שלי, זה הכבוד שלהם. תן לו כבוד, תן לו כבוד, הוא הביא אותך לעולם. הרב שלך אותו דבר, אני לא מדבר על עצמי. אני לא מדבר על עצמי, חס ושלום, אני ברוך השם בסדר, זורם. אני בסדר גמור, אבל יש לך רב שנותן לך ומעניק לך, תנשק לו את היד, תגיד לו מורי ורבי ואתר את ראשי, כי הרב הזה יביא אותך לחיי העולם הבא, לחיי נצח. אבא מביא אותך לעולם הזה, הרב מביא אותך לחיי העולם הבא, לכן הגמרא אומרת, תרנגול ברח לאבא שלך, תרנגול ברח לרב שלך, אחרי איזה תרנגול אתה תרדוף?
את איזה תרנגול אתה יכול להציל? של אבא או של הרב שלך? אומרת הגמרא של הרב שלך. לא של אבא שלך. למה? אבא מביא אותך לחיי העולם הזה, והרב שלך מביא אותך לחיי העולם הבא. אני מתאר לעצמי שיש לכם רב, כל אחד ואחד רב פרטי, במקום שלו, שמלמד אותו, שמתייעץ איתו, שתומך בו, שמחזק אותו. תכיר לו טובה, אחי. תגיד לו תודה רבה, מורי ורבי, ועטרת ראשי. אני לשירותך, מה שתרצה, אני פה בשבילך, אחי יקר שלי. מורי ורבי. לא אומרים אחי לרב שלך. זה חברים, אנחנו חברים. אני, אתה יכול לקרוא לו אחי, זה בסדר. אחד קורא לי, יאללה, ניגל, מה נשמע? אחי, אני בסדר איתך, אני זורם. אני באמת זורם, ברוך השם, אני בסדר. אבל יש רבנים, אל תקרוא לו אחי. מה זה, זה, זה לא... הוא יכול להיפגע ממך. טוב. בוא נעשה סדר, אחים יקרים ואהובים שלי. אז קודם כל, הכרת הטוב בין בני אדם. אני מבקש מכם, בבקשה, מכל מי ששומע אותי עכשיו, גברים ונשים, נשים שמה שנרדמו, נא להתעורר. בבקשה להקשיב. אתם רוצים להיות מכירי טובה? קודם כל, תרגילו את עצמכם במילה תודה לכל אדם, בכל עת ובכל זמן. כלומר, אתה יורד מהאוטובוס, אתה אומר תודה רבה לנהג או לא אומר תודה רבה לנהג? תגיד תודה רבה לנהג. אבל שילמת לו כסף, נכון? הוא עושה את העבודה שלו, זה לא משנה. הוא עשה איתך חסד או לא עשה איתך חסד? עשה איתך חסד או לא עשה איתך חסד? עשה איתך חסד. תכלס, אם לא הוא ולא כל הנהגים האחרים, מי היה לוקח אותי מפה לפה? נהג האוטובוס, נהג מונית, עשה איתך חסד או לא עשה איתך חסד? לקח אותך למקום שאתה צריך. אם לא היה לוקח אותך, אם אף אחד לא היה מוכן להיות נהג מונית, היית עדיין תקוע במקום שהיית. תגיד לו, תודה רבה. כשאני אומר תודה רבה, אני מרגיל את הנפש שלי להכיר טובה. אמא שלך גייצה לך חולצה, הבת שלי, יש לי בת מתוקה, שהיא מגייצת, היא אחראית על החולצות שלי. היא מגייצת לי חולצות. אשתי ברוך השם, קיבלה פטור, יש ילדה שיודעת לגייץ. מגייצת חולצות. קיבלתי חולצה מגייצת, הנה עכשיו הגעתי לשיעור, היא גייצה לי את חולצה. קיבלת חולצה, תודה רבה. אתה קונה במכולת אוכל, בעל המכולת קם ב-4 בבוקר, התפלל, הביא לך זה, פתח את המכולת, ובזכותו, יש לך עכשיו לחמניה שאתה יכול לאכול לחמניה עם שוקו בבוקר, או לאכול פרוסת לחם טרי וחם של אנג'ל. תגיד לו, תודה רבה. זה נקרא בן אדם מכיר טובה. בן אדם שיודע להגיד תודה רבה לחבר שלו, הוא ילמד גם להגיד בסופו של דבר תודה רבה לקדוש ברוך הוא. הלכת עכשיו לשיעור של מישהו, ואני לא מבקש שתגידו לי תודה רבה, באמת לא לי. אני מבקש מכם אבל, לרב אחר, תלכו אליו אחרי השיעור, במיוחד אם הוא רב צעיר. רב צעיר צריך מאוד עידוד. אני ברוך השם כבר עברתי, תגיד לי תודה רבה, לא תגיד לי תודה רבה, אני אבוא לשיעור הבא, ביום שלישי הבא אני בעזרת השם אבוא עוד פעם. בין אם תגיד לי תודה רבה, בין אם לא תגיד לי תודה רבה. אבל יש רבנים שצריכים עידוד, מילה טובה. תבוא, תגיד לו תודה רבה, היה שיעור יפה. מה עשית? הכרת טובה לרב, ונתת לו כוח לשיעור הבא. זה נקרא מנץ'. אתם יודעים מה זה מנץ'? ביידיש, מנץ' זה בן אדם עם לב. בן אדם עם לב. זה יהודי. אתה בן אדם עם לב, אתה יודע להגיד תודה רבה. מי שחי אצל אמא שלו, אני מבקש מכם שיחזור היום הביתה, עדן, יחזור היום הביתה, אם אמא הרה, אם היא הרה, אמא, חזרתי משיעור עכשיו, את יודעת מה? הבנתי כמה עשית בשבילי כל החיים. אין כמו אמא בעולם, אחי. אין כמו אמא בעולם. כמה היא אוהבת אותנו, כמה היא מגינה עלינו. היא מוכנה למות בשבילנו. יש אמאות שמוכנות למות בשביל הילד שלהם. אמא, תודה רבה. אבא, אני באמת עכשיו מעריך כמה עשית בשבילי. אז הוא עושה כמה שטרות בחיים עליך. הוא קנה לך ודיבר לך ודאג לך בבית ספר שעשית בלגן, נתת בעיטה לאור ועשית בעיטה וזה, עשית סלטות פה, ברחת לרכב על סוסים וברחת לשחק כדורגל. אוי, כמה שהיינו עושים את זה. היינו בבועטים, בקיצור, לא משנה, ילדים היפראקטיביים היינו. ואבא בא, והאמא באה, ומדברת, ומרחמת, וזה מחזירה אותך, והכל בסדר, ומדברת בשבילך, וכל מיני דברים כאלה. אמא, תודה רבה על החיים שנתת לי. אני מבקש מכם, אני מפציר בכם, אחים יקרים שלי. תחיו בעולם של תודה. בעולם שבו אתם רגילים להגיד תודה רבה. אני כבר מגיע לקדוש ברוך הוא. אבל זה לא הולך רק לקדוש ברוך הוא. זה לא עובד ככה. אם אחד אומר לך, אני עושה התבודדות, ואני אומר לו, 3 שעות תודה, 6 שעות תודה.
אבל הוא לא אומר תודה רבה לאשתו, מחילה, אחים יקרים שלי, הוא כפוי טובה, זה לא תודה אמיתית. לא ייתכן שאני אגיד תודה רבה לבורא עולם ולא אגיד תודה רבה לאשתי, או לבת שלי, או לחבר שלי, או למי שעוזר לי, אבי העומר. ואנשים, אני יודע, אני חייב טובה לכל כך הרבה אנשים בעולם, כל מי שתומך ביבי העומר, זה לא לכיס שלי. אבל הם עוזרים לי לבנות את יבי העומר, להחזיק פה אברכים, לעשות פה חסד, לעשות פה תורה, להחזיק את המסעדה, להחזיק כל מיני דברים אחרים. אני חייב להם טובה. ואנשים מנצלים את זה, ואני חייב להכיר טובה. אם אני יכול, אני מכיר טובה. לפעמים אני לא יכול. אבל זה ממש כואב לי. יש אנשים שפעם אחת מבקשים ממני שאני אבוא לחתן אותם. או להזכרה של מישהו, או לכל מיני דברים. אני לא יכול. אני לא יכול. הם מוחקים אותי מה זה. ראיתי פעם בן אדם, שהגעתי לתת שיעור, בן אדם שהיה, כל השיעורים שלי היה מגיע. הוא ראה אותי מגיע, הוא יצא מהשיעור. שאלתי מישהו, מה יש לו? מה קרה? מה עשיתי לו? אומר לי, הרב, הזמנת אותו פעם, הוא הזמין אותך פעם לקדש אותו, ולא יכולתי לקדש אותו. איזושהי סיבה. יש לי, אני בן אדם עסוק. היה לי הרצאות, היה לי שיעורים, לא יכולתי לקדש. זה קידושין, זה לוקח לי זמן של שתי הרצאות כמעט. צריך לנסוע ולחזור וכו'. מאז שלא הסכמת לקדש אותו, הוא מחק אותך. שרדתי את זה, אני שורד את זה. זה בסדר. אני אחיה גם בלעדיו. הכל בסדר, אני לא כועס עליו גם. אבל זה מידה מאוד מגונה. זה מידה מאוד מגונה. זה נקרא בוגד. בעיניי הוא בוגד. ובוגדים לא טובים בעיני הקדוש ברוך הוא. למה? באת, החכמת, לימדתי אותך הרבה תורה בחיים שלך. נתתי לך, השתדלתי לתת לך את המקסימום שאני יכול. בכל שיעור שאני נותן, אני נותן 100% מעצמי. אני לא שומר על הכוחות שלי. נותן 100% מעצמי. פעם אחת סירבתי לך. כי לא יכולתי. כי לא יכולתי, אחי. ככה אתה יוצא עליי? ככה אתה מוחק אותי? איפה כל השנים בינינו? איפה כל הדברים הטובים שהיו בינינו? איך אתה מוחק אותם? איפה הכרת הטוב, אחי? כל הטוב שהיה בינינו. על זה אמר שלו, דוד המלך בתהילים, אוכל לחמי, הגדיל עליי עקב. מה זה אוכל לחמי, הגדיל עליי עקב? אנשים לצערי הרב, אנשים קשה להם להיות מכירי טובה. אדרבה, בגלל שעשית לו חסד, הוא מחזיר לך רעה תחת טובה. מספרים על החפץ חיים, כשבני אדם היום באים, מבקשים ממנו ברכות, הוא נותן להם אבן קטנה. אומר להם, שאלו אותו, למה אתה נותן אבן קטנה? אומר שאני עושה לכם טובה, שאני מברך אתכם. סליחה. כשאתם תרצו להחזיר לי רעה, שזה יהיה באבן קטנה ולא באבן גדולה. כלומר, בטבע האדם, אדם מכיר חס ושלום, הוא חס ושלום מחזיר רעה תחת טובה. ואנחנו חייבים להפוך את זה. חייבים להפוך את זה ולהכיר טובה תחת רעה, לא רעה תחת טובה. אז זה מתחיל קודם כל בהכרת הטוב בינינו. בורא עולם, השתבח שמו לעד חובה. ועכשיו אני אגיד לכם גם על מי שעשה את זה עם הקדוש ברוך הוא, השתבח שמו לעד. אבל בואו נסיים את הפינה הזו בינינו. בינינו, מי שעשה לך פעם טובה, מקום העבודה, אתה מקבל משכורת, לך לבעל הבית, תגיד לו, עדן, תודה רבה על המשכורת שקיבלתי. הוא חייב לתת לך משכורת, הוא חייב. הוא לא חייב להעסיק אותך. תודה רבה שהוא מעסיק אותך. תודה רבה לבעל המכולת, כמו שאמרתי מקודם. תודה רבה לניקוי יבש. בניקוי יבש שמנקה לך את הבגדים, תודה רבה שניקית לי את הבגדים. קח כסף, תודה רבה שניקית לי את הבגדים. תודה רבה לחשמלאי שתיקן לי את הבית, לצבאי שצבע לי את הבית, לאינסטלטור שתיקן לי את הבית, לכל אחד ואחד שעשה איתי חסד, בייביסיטר, בייביסיטר, שומר איתך על הילדים, תודה רבה לך גברת ששמרת לי על הילדים. אכלת אוכל, אשתך, הכינה אוכל, תודה רבה על האוכל. אשתך עכשיו ארגנה את הבית, הבית נקי, אתה בא הביתה, הבית מסודר, מצרוצח, השתבח שמו לעד, תודה רבה, יבורכו הידיים שלך. יבורכו הידיים שלך על זה שהבית נקי. אתה יודע מה אתה גורם לי שאתה אומר לי תודה רבה? אתה יודע מה אתה גורם לי שאתה אומר לי תודה רבה? אני לא מתכוון אל עצמי כרגע. מה אתה גורם לבן אדם? שאני ארצה לתת לך כפליים. פעם הבאה אני ארצה לתת לך כפליים. כשאתה אומר תודה רבה לאשתך, בפעם הבאה שתגיד לאשתי, תעשי לי כוס תה, תכין לך שתיים. למה? כי אתה בן אדם מכיר טובה. כיף לתת לבן אדם שיודע להעריך. יש לי אנשים כאלה שאני בשבילהם יהיה מוכן ללכת לאן שהם ירצו. לאן שהם ירצו. מה שהם ירצו ממני. למה? הוא כל פעם בא אליי אחרי השיעור, אומר לי, הרב, תודה רבה על השיעור. נהניתי מהשיעור. עכשיו, אני לא צריך את זה. אבל הוא מכיר טובה. הוא מכיר טובה, זה נותן לי חשק להחזיר לו. הוא יודע להעריך מתנות שהוא מקבל. אני שואל אתכם, אחים יקרים ואהובים שלי, אתם מעריכים את מה שהקדוש ברוך הוא נותן לכם כל החיים שלכם? תכירו לו טובה. תגידו לו תודה רבה. ויש על זה הבטחה. שתי הבטחות שאני זוכר כרגע על מי שהוא מכיר טובה. ברכת המזון.
מה זה ברכת המזון? תודה רבה לבורא עולם על האוכל. מי שמברך ברכת המזון בכוונה, פרייר מי שלא מכוון ברכת המזון בכוונה, פרייר אחד גדול, הוא לא איש עסקים, הוא לא איש עסקים, הוא לא חכם. אומר לך הקדוש ברוך הוא, תגיד לי תודה רבה מכל מעומק הלב, אני אתן לך פרנסה, בשפע. מה אתה רוצה, ממי? במקום שתעבוד כמו חמור, תרדוף אחרי כסף בכל העולם, תלך לפה ותלך לשם ותנסה את זה ותנסה את זה ותנסה את זה, תברך ברכת המזון בכוונה. תברך ברכת המזון בכוונה, אני אמלא לך משאלות לבך פרנסה ברווח כל ימי חייך. תגיד תודה רבה, נשמה, כמו בן אדם, זה הכל. ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, השתבח שמך לעד, בורא עולם, אוהב אותך אהבת נפש, תודה רבה לך על האוכל ששמת לי על השולחן. שולחן שבת, אני אוכל גן עדן. איזה גן עדן זה שבת? אתה יושב, אתה מרגיש כמו קינג. קינג, יושב בבית, אוכל, סלטים, חלות שהבת של אשתי הבריאה מכינה. אחרי זה זה סלטים, אחרי זה סחוג, אתה יודע, כמה סוגי סחוג שמים לי על השולחן. שמים לי, אחרי זה בשר, דגים, משתבח והתעלה שמולד, אחרי זה גלידות, עוגות, פינוקים. תודה רבה לך, אבא שבשמיים, אני יגאל כהן הקטן, אפס אפסים, כלום, טיפה סרוחה באתי ולעפר השוב. והנה פינקת אותי בשולחן מלאכים פה, תודה רבה לך אבא שבשמיים, אומר לך הקדוש ברוך הוא, כל מה שאני צריך ממך, זהו. כל מה שאני רוצה ממך, תגיד לי תודה רבה על האוכל, אני אדאג לך שלא יחסר לך אוכל כל ימי חייך. תגיד תודה על האוכל. אותו דבר על הבריאות, אשר יצר. כל הספרים מלאים בהבטחות, מה זה אשר יצר? אדם הולך לשירותים. אני אספר לכם סיפור, יום אחד היה לי פה אחד מהשכנים פה בשכונה. בן אדם בסביבות גיל 40. יום אחד הוא נעלם לי, לא ראיתי אותו איזה חודש. פגשתי אותו אחרי חודש בקניות, שאלתי אותו, אחי, איפה נעלמת חודש? לא ראיתי אותך. הוא אומר לי, אל תשאל. יום אחד הוא קם, בן אדם בן 40, בריא לגמרי. בא לצאת לשירותים, לא יוצא, מחילה מעקבותכם. לא יוצא. הוא צריך לשירותים קטנים, לא יוצא. לוחץ, לוחץ, הוא כבר מיד הבין שיש פה בעיה, אמר לי, אשתו תקשרי לאמבולנס, אני חייב ללכת לבית חולים. לא יוצא לו השירותים. הוא צורח מכאבים, יש לו לחץ אטומי. הוא מגיע לבית החולים, בית החולים עושים לו אולטרסאונד, גילו שיש לו חתיכת שומן קטנטנה, שומן קטנטנה שעצרה לו את, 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 את המקום שהוא צריך לעבור הקטנים. לא יוצא, כאבים עצומים. הוא אומר לי, אני צועק להם, תפתחו לי, תפתחו לי, תוציאו ממני את הדבר הזה. אומר, בא הרופא, נתן לו זריקה, כדי לפתוח לו את שקית השתן, להוציא את השתן דרך קטטר, דרך מקום אחר. הוא עושה לו זריקה, הוא בא עם סכין, הוא אומר לו, תחתוך, תחתוך. אומר לו, מה תחתוך? אומר לו, תחתוך, אומר לו, אבל הזריקה עדיין לא השפיעה, הזריקה של ההרדמה לא השפיעה. אומר לו, תחתוך בלי הרדמה מרוב כאבים. הכניס אותו מיד לניתוח, הוציאו לו את החתיכת שומן, וברוך השם הוא בסדר גמור. אומר לך, הקדוש ברוך הוא, בני אהובי, הלכת לשירותים, כלומר, הכל תקין? אל תגיד, הכל תקין והכל בסדר, תמשיך הלאה. תעצור, תברך. ברוך אתה השם, אלוקנו, מלך העולם, אשר יצר את האדם בחוכמה וברא בו נקבים נקבים, חלולים חלולים, גלוי וידוע לפני כיסא כבודיך שאם מצאתם אחד מהם, או אם יפתח אחד מהם, אי אפשר להתקיים אפילו שעה אחת. ברוך אתה השם, רופא כל בשר ומפליא לעשות. במילים פשוטות, תודה רבה לך בורא עולם על הבריאות שלי. אם אתה תתרגל, אחים יקרים ואהובים שלי, הכרת הטוב במבנה האישיות שלך, תכיר טובה, וכל יום אני מפציר בכם, מבקש מכם, בכל לשון של בקשה, בבקשה תעשו את מה שאני אומר לכם. כל יום תגיד תודה לקדוש ברוך הוא לפחות 5 דקות. תודה רבה לאישה, השתבח שמו לעד. תודה רבה לילדים, השתבח שמך לעד. תודה רבה לתלמידים, השתבח שמך לעד, שיש מישהו שבא לשמוע אותי בכלל. איזה חסד, איזה חסד שהקדוש ברוך הוא עושה איתי. תודה רבה על האוכל שנתת לי. תודה רבה על הבריאות שנתת לי. על החוכמה שנתת לי לדבר. יש אנשים שאין להם חוכמה לדבר. אין להם חוכמה בינה ודעת לכלום, מסכנים. מסכנים. על הברוך השם שזכיתי להכיר את בורא עולם. חז"ל תקנו את זה בילדין בתוך החיים שלנו, אחים יקרים. המילה הראשונה, שאתה קם בבוקר, מה אתה אומר? המילה הראשונה בבוקר צריכה להיות מודה אני לפניך מלך חי וקיים. תודה רבה לך בורא עולם, שחזרת בי נשמתי,
בחמלה רבה אמונתך. בוקר טוב, תודה רבה. אחרי זה, שירותים, אשר יצר את האדם בחוכמה. אחרי זה, זוקף כפופים. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, זוקף בתיר אסורים. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, זוקף כפופים. יש כאלה שלא יכולים לזוז, מסכנים. היה לי איזה תקופה, הייתי, לא יכולתי לקום בבוקר. כשהייתי בדיכאון, במראה שחורה, בתקופה הזאת בחיים שלי, לא יכולתי להזיז את הרגליים ואת הידיים לפני שעה אחת בצהריים. וזה היה זמן קצר אחרי החתונה, אשתי חשבה שהתחתנה עם בן אדם מסכן. אשתי חשבה שהתחתנה עם בן אדם מסכן. בן אדם לא מזיז את הרגליים. לא יכולתי לקום. הגוף שלי לא זז בבוקר. ברוך השם, שאתה מצליח לקום בבוקר, מתיר אסורים, לוקף כפופים, מלביש ערומים. מלביש ערומים, שאתה כל פעם קונה חולצה של נייק, כשאתה קונה חולצה של בוס, של נוטיקה, אני יודע, של כל מיני חברות, אתה יודע, ברוך השם, משתבח שמו לעד. ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, מלביש ערומים, תודה רבה לך שלא עשית אותי, אני באפריקה, שלא עשית אותי בן אדם מסכן, בעזה, אתם חושבים שהם לומדים נייק? הם מסכנים, הם מבוללים, הם גם נשמות, נפשות אולי, שהקדוש ברוך הוא ברא, הוא זרק אותם במקומות מסכנים, אין להם את היכולת הזאת לקנות את הדבר המינימלי, מרוויחים שם 10 שקלים ליום, 20 שקלים ליום, פה אתה מרוויח, ברוך השם, על 500 שקל ביום, 600 שקל ביום, 700 שקל ביום. אתה חי אצל ההורים שלך, אתה, יש לך קורת גג, יש לך מזגן בבית. אני גדלתי בחיים שלי, לא היה מזגן. לא היה לי מזגן בבית. השתבח שמו לעד, והסתדרתי. הסתדרתי. אתם, ברוך השם, כל אחד ואחד מכם, יש לו חדר פרטי בבית. יש לך חדר פרטי, עדן? השתבח שם, פתח, אה? מה זה, אצלנו, היינו ישנים 8 אחים ביחד, בחדר אחד. ברוך השם, אתה חי ברווחה כלכלית. השתבח שמו לעד. אומר לך, הקדוש ברוך הוא. ואהבת את השם אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. אתה יודע איך תאהבתי? על ידי שתגיד לי תודה רבה. בן אדם, התודה רבה היא לא בשביל הקדוש ברוך הוא. נראה לכם שהקדוש ברוך הוא בא וצריך להגיד לך תודה רבה, הוא צריך את התודה רבה שלנו? הקדוש ברוך הוא לא צריך את התודה רבה שלנו. הקדוש ברוך הוא רוצה שנגיד תודה רבה, כדי שאנחנו נהפך להיות אנשים שמחים יותר. איזהו העשיר השמח בחלקו, אתה רוצה להיות עשיר? אתה יכול היום להפך להיות עשיר. היום אתה יכול להפך להיות עשיר. אתה יודע איך אתה הפך להיות עשיר? שתהיה שמח בחלקך. שמח בנקודות הקטנות שאלוקים נתן לך. לכל אחד מכם יש דברים שאין לי. לכל אחד מכם. כל אחד ואחד מכם. עדן, כל אחד, כל אחד מכם. יש לו דברים שאין לי. ולי יש דברים שאין לך. אומר לך הקדוש ברוך הוא, שמח בני בחלקך. כלומר, תסתכל על הנקודות הטובות שלך. על הנקודות החיוביות שלך. יש אחד שיש לו עין טובה, אחד שיש לו לב טוב, אחד שיש לו נתינה, אחד שיש לו כסף, אחד שיש לו חוכמה, אחד שיש לו אהבה. כל אחד יש לו נקודה טובה. תסתכל על הנקודות הטובות שיש לך, ותיהפך להיות בן אדם עשיר. איך אני אהפך להיות בן אדם עשיר? על ידי שאני מעריך את מה שיש לי, במקום להיות כפוי טובה. אין לי ואין לי ואין לי, ויש אנשים שכל הזמן מבקשים מהקדוש ברוך הוא, והם לא מבינים למה הקדוש ברוך הוא לא נותן להם. כל הזמן מבקש, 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 מבקש. אומר לך הקדוש ברוך הוא, יום אחד תפסיק לבקש. פעם ביום, 3 תפילות יש לנו ביום, 2 תפילות תבקש, תפילה אחת, תגיד תודה. אל תבקש, תגיד תודה. תפילה אחת, תגיד לקדוש ברוך הוא, תודה רבה על החיים, תודה רבה על הבריאות, תודה רבה על האוכל, תודה רבה על העיניים. עשיתי לייזר, היה לי משקפיים פעם. עשיתי לייזר. התרגלתי כבר שאני רואה בלי משקפיים. אבל לפעמים אני עומד ומסתכל, אני אומר, וואלה, איזה עולם יפה, אני רואה... חלק, חלק. אתה לא מעריך את זה, נכון? כי אתה רגיל לזה. אתה רגיל לזה, אין לך משקפיים, ברוך השם. אין לך משקפיים. שלא תצטרך לעולם. אבל אתה יודע מה זה, איזה בסה שיש לך מספר 8 ממשקפיים? והנה עכשיו אתה בלי מספר 8. אז אתה רואה חלק, הכל נקי, מתוק, השתבח שמולד. מתנה, אחי. מתנה. אוזניים, אתה שומע טוב, בלי מכשירים, בלי כלום, הכל תקין, השתבח שמולד. גן עדן של החיים. מלך. מלך, ארוחת ערב אכלת, ברוך השם, בוקר אכלת, השתבח שם עולד. יש קורת גג לישון, יש קורת גג, מקווה שאתה לא יושן באיזה פארק, אתה לא יושן בפארק, יושן בבית. שמע, זה ברכה אחי, ברכה. יש תקופות בחיים שבן אדם, אני מכיר אנשים שלצערי הרב אין להם איפה לישון. הם באים אליי, דופקים לי בדלת, אומרים הרב, אין לי איפה לישון, אתה יכול להיות אבא שלי? ככה בן אדם בא אליי, אומר לי, ואני מצטער עם כל הכבוד, אני יש לי 5 בנות בבית, אני לא יכול להכניס גברים הביתה. אני רוצה לעזור לאנשים, אני לא יכול. אין לו איפה, אין לו קורת גג. יש לך קורת גג לחזור אליה הביתה, יש לך הורים שמקבלים אותך. תעשו את זה, תחזרו היום הביתה, תגידו תודה רבה להורים שלכם. זה עושה רושם גדול למעלה.
תרגילו את עצמכם להגיד את תודה רבה. תרגילו את עצמכם להגיד את המילה תודה. יש בה עוצמה, יש בה כוח, יש בה שמחה, יש בה הכל. עצה. איך משתלטים על מחשבות רעות? מחשבות שליליות. מתחיל מחשב, אתה מתחיל מחשב, אתה תופס לך ג'ננה כזאת, אתה מכיר? פתאום אתה מתחיל להיכנס לסרטים. מה שלא יהיה, בא לך בן אדם, אומר לך, שמע, הוא קיבל את המחלה, זה קיבל זה, זה קיבל זה, ואתה אומר, יו, וואי, וואי, מחלה, שלא יבוא לי מחלה, חס ושלום, שלא יבוא לי זה, שלא יבוא לי זה, שלא יבוא את הכסף, שלא... כל מיני צעד. הדרך הכי טובה להיפטר ממחשבות שליליות, מזרם של מחשבות שליליות, זה להתחיל להגיד תודה. כלומר, מחשבות תופסות אותך, אתה עוצר ומתחיל להגיד תודה. תודה רבה לקדוש ברוך הוא על הבריאות שלי, שאני בריא. תודה רבה לקדוש ברוך הוא על הפרנסה שלי. תודה רבה על האישה שלי, על החברים שלי, על התלמידים שלי, על השכנים שלי, על הקורת גג שלי, על הבית שלי, על כל הדברים הטובים שיש לי, על התורה הקדושה שזכיתי ללמוד, וכשאני יודע להגיד תודה רבה על כל הדברים האלה, בסופו של דבר הקדוש ברוך הוא ישתבח שמולד איתך בכפל כפליים. אני מבקש מכם אחים יקרים, רבי נחמן מברסלב אומר לכל אחד כדאי שיעשה התבודדות פעם ביום. התבודדות פעם ביום. זה דבר שרבי נחמן... זה דבר מאוד חשוב שמאוד יכול לעזור לך בקשר שלך לבורא עולם. 5 דקות ביום תדבר עם הקדוש ברוך הוא. אני ממליץ לכם בחום. ממליץ לכם בחום. 5 דקות לפני שאתם ישנים. במקום לקטר, קשה לי, חדשות. אני פעם הייתי בקופת חולים, אני שומע חדשות, רק דיכאון נכנס לשם. אחים יקרים, מי שרוצה דיכאון, שמעו חדשות כל היום. חדשות כל היום. השטחים, פוטה, לבנון, סוריה, לבנון, בלגן. סוריה, בלגן. מצרים, בלגן. עזה, בלגן. נכון? כבר נכנס דיכאון, כבר אני מרגיש דיכאון. ירדן, בלגן. קורונה, בלגן. המצב הכלכלי, בלגן. בחירות, זה בחירות רביעיות עכשיו, נכון? אומרים שיהיה בחירות, גם 5, בלגן. מי יהיה ראש ממשלה? ביבי, יש אומרים בלגן. מחלוקת. יש אחד אומר, לא ביבי, זה בלגן. אחד אומר ביבי בלגן, אחד אומר לא ביבי בלגן. זאת אומרת, בכל מקום שלא יהיה את זה, בלגן. מה עוד יש לנו שם? מה? הבדואים בנגב זה בלגן. סגר, בלגן. זה בלגן, זה בלגן. יאללה, תאמין לי, איזה חיים שחורים. ראיתם איזה בסה? אני רואה לכם על הפנים, נכנסתם דיכאון. ועוד זה אני עוד ככה, אני שוחק איתכם, בקלות אני מעביר לכם את זה בקלילות. אתה יודע, עומד חמור סבר ואומר לך, המצב בסוריה, המצב זה. אחים יקרים שלי, אל תשמעו חדשות ואל תשמעו כלום. במקום לשמוע חדשות, סגרו אותו, תגידו לקדוש ברוך הוא, תודה רבה. עם המצב בסוריה, גן עדן של החיים. מדינה חופשייה, הכל בסדר, אתה הולך לאן שאתה רוצה, אוכל מה שאתה רוצה, קונה מה שאתה רוצה. עם הקורונה, עם ישראל חי וקיים. פרנסה, בעזרת השם, תחזור. אנחנו המדינה שנפגעה הכי פחות מהקורונה. וכל העולם כולו נפגעו, ברוך השם, אנחנו מדינה בועטת, חיה, נושמת. הקדוש ברוך הוא, ארץ אשר עיני השם אלוהיך בה, מראשית השנה ועד אחרית השנה. הקדוש ברוך הוא איתנו בכל מצב ומצב. לא עזב אותנו, לא עוזב אותנו, ולא יעזוב אותנו לעולם. מי שיודע להגיד תודה רבה, 5 דקות ביום תגידו לקדוש ברוך הוא תודה רבה. 5 דקות תעצרו את החיים שלכם, תגידו לו, אבא שבשמיים, וואלה, אני אוהב אותך. הברסלבים בכלל, הם מדברים איתו כמו סחבק, אחי. עונה של עולם, אני איתך עד הסוף, ותללי, וללה, וללה. אתה יודע, הוא מדבר איתו, לפעמים אתה שומע אותם מדברים, אתה שומע אותו ביער, תתה, מה קורה, תתה? שלא ייתן לו איזה אחד, ייתן לו בום. לא, אני צריך לדבר בכבוד לקדוש ברוך הוא, צריך לדבר אליו בכבוד. אבל לדבר איתו כמו, לפעמים כמו חבר זה כיף. אבא שבשמיים, אני אוהב אותך, אהבת נפש. אל תבקשו בקשות. ב5 דקות האלה, תחלקו אותם לתודות, לבקשות. אבל לא רק בקשות. כי בקשות זה נודניק. מה זה בקשה? ריבונו של עולם, אין לי בן. אני, יש לי 5 בנות. כולם יודעים את זה. תראו לכם שכל פעם הייתי בא לקדוש ברוך הוא, איזה בעשר, ריבונו של עולם, תן לי בן. ואיך הקדוש ברוך הוא ינעל, תגיד לי מה, אתה סתום? אתה לא מבין עניין? נכון תביא לי בן, אבל מה עם 5 בנות? וואלה, השתבח שמולד, איך אני כל אחת ואחת אני שמח בה. כל אחת מהבנות שלי, איזה אושר מביאה לי בחיים, איזה טוב מביאה, איזה ילדות טובות בלי עין הרע. מקסימות, נשמות טובות. אומר לך, הקדוש ברוך הוא, זה יפה כל הזמן שאתה מזכיר לי את מה שלא נתתי לך. תזכיר לי את מה שכן נתתי לך. תזכור ותזכיר את מה שכן נתתי לך, זה התודה רבה. התודה רבה זה להגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, נכון שיש דברים שלא קיבלתי, אבל יש המון המון דברים שכן קיבלתי.